דגל מדינת ישראל, אני מתכבד להזמין את סמל ראשון נדב סיקסיק מגדוד 12 בגולני, לוחם עז נפש שנפצע קשה בפעילות מבצעית בבית חנון. טיל RPG שנורה לעברו בסיום הפעולה קטע את רגלו. בימים אלה בכוחות נפש גדולים הוא מתמודד בהצלחה בתהליך שיקום קשה ביותר. כשגדל והתחנך בעיר האבות הוא שומר על שמחת חיים ואופטימיות. הקהל יעבור לדום, עוד דום. ברשות רב העיר הרב דב ליאור, חבר הכנסת ראובן ריבלין, ראש המועצה מר צבי קצובר, חבר הכנסת לשעבר אליקים העצני, אסיר ציון לשעבר הרב יוסף מנדלביץ', רבנים, אישי ציבור, קהל נכבד, אני מתכבד בזאת לפתוח את חגיגות יום העצמאות ה-60 למדינת ישראל ו-40 שנה להתיישבות היהודית בחברון. כאן לאורה של מערת המכפלה, מקום מנוחת אבותינו, המקום בו הבטיח השם לאברהם אבינו, לזרעך נתתי את הארץ הזאת. המקום מכוחו קרא כלב בן יפונה את קריאתו הנצחית המהדהדת עד ימינו, הלא נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. כאן מחלקת אבות האומה אנו קוראים לעם ולעולם, עם ישראל חי. שיר המעלות. בשוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אז יאמרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה, הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. שובה אדוני את שביתנו כאפיקים בנגב, הזורעים בדמעה ברינה יקצון, הלוך ילך ובכו נושא משך הזרע, בו יבוא ברינה נושא אלומותיו. דבר הרבה של קריית ארבע חברון, כבוד הרב דב ליאור, בבקשה. ערב טוב לכל הקהל הקדוש והנכבד, תושבי עיר האבות, תושבי חברון, אורחינו נכבדים שבאו להשתתף איתנו בציון יום השמחה והודיה הזה, ובראשם חבר הכנסת היקר
ריבלין, שהשם יחזקהו ואמצהו, מהפועלים בכנסת למען שלמות ארצנו ולמען שלומנו וביטחוננו בכל מרחבי הארץ. ובייחוד בני הנוער היקר שלנו, שזהו העתיד שלנו, שאני חש בזמן האחרון את ההשתתפות שלהם, את הפעילות שלהם בכל מה שנוגע להמשך אחיזתנו והיאחזותנו במרחבי ארצנו הגדולה. אנחנו נמצאים במעבר בין יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל למעבר ליום ההודיה על תקומת מדינת ישראל. המעבר הוא לא קל, זה לא דבר שלוחצים על כפתור, ביום אחד אדם חש את הכיף והצער על אובדן היקרים, וביום שני הוא שמח ורוקד. צריכים להבין את המשמעות, כל מה שנבין יותר לעומק, עד כמה שניתן, את גודל משמעות של היום הזה, מה זה נוגע לחיי עם ישראל, ומה זה נוגע לכל אחד ואחד מאיתנו, במידה שנבין את זה, נדע גם להביע את שמחתנו ביום הזה. חלק, אולי הייתי אומר, הגדול של הציבור שיושב פה, הוא כבר נולד לאחר תקומת מדינת ישראל. אפשר לומר במידה מסוימת שלגביו המדינה הוקשה על מגע של כסף. אבל אלה שזוכרים מה שהיה לפני הכרזת המדינה, ואלה שעברו את הסיוטים של השואה, של העם הברברי שהשתולל כשש שנים באירופה ארורה ועקובה מדם, יודע שביום הכרזת המדינה את גודל הנס, את גודל השינוי המהותי בחיי עם ישראל, לאחר השפלת כבודו עד עבר בימי השואה, לאחר חילול השם הגדול והנורא שהיה והשפלת עם ישראל במשך שנות המלחמה הזאת, עם העם שנשאר בציון עם שירית הפליטה מכריס לפחות על חלק מארץ ישראל שזאת מדינתו הריבונית, זה דבר גדול מאוד, זה קידוש השם לעיני כל העמים. אתם יודעים שהנוצרים הרי מאמינים שעם ישראל הוא כבר לא יחזור את מה שהיה. הנה עם ישראל חזר לארצו והוא שולט על המקומות הקדושים. אני זוכר שבזמנה שגברת גולדה מאיר עליה שלום, שהייתה ראש ממשלה, האפיפיור שהיה צריך להגיע, הוא היה צריך רשות ממנה לנסוע לקבר האלוהים שלו. זה גוף על יש בזה קידוש של שמיים. אם אנחנו נדע להעריך מה זה אומר מדינת ישראל, מה זה אומר עם שיש לו מדינה לאחר 2,000 שנות גולה, אין עוד בתולדות אנושות דבר כזה, שעם שגלה מארצו וארצו שלמה, לאחר אלפי שנים יחזור ויכונן ממלכה שלו בארצו ההיסטורית. זהו רק בעם ישראל. מי שמתבונן בזה רואה את גודל הנס, גודל השגחת השם, המתגלית על עמו ובארצו. לצערנו הרב, ישנם חוגים מסוימים שעדיין אינם מעכלים או שלא רוצים להקל את התופעה הזאת בחיי עם ישראל. ולאחרונה נוספה עוד תופעה מדהיגה כתוצאה מהמדיניות של הממשלה עם החושה שלה ביחס להתיישבות וביחס להמשך חיותינו במקום הזה, שזה גרם לחלק מהנוער שלנו אובדן אמון בממשלה ואולי גם במדינה. אבל גם פה רבותיי, אני אומר שזאת טעות. אנחנו צריכים להבחין בין היחס שלנו לעצם תקומת מדינת ישראל ובין אלה שמנהלים אותם בפועל. מדינת ישראל זהו נכס נצחי ששייך לכל חלקי האומה, לכל הרבדים, זה לא משנה מהי השקפת עולמו, זה שייך לעם היושב בציון, זה שייך לעם המפוזר בכל תפוצות הגולה. כל יהודי שהנשמה היהודית עדיין דלוקה בו, הוא רואה את המרכז של החיים הלאומיים בארץ הזו, למרות שהוא בינתיים תוך חולשה ממונית או חולשה אחרת גר עדיין בניכר. אבל הוא יודע שזה המרכז שלו. אלה שמנהלים את המדינה נתפסו לאיזשהו חולשה. ההתנתקות ממורשת ישראל
אין ספק שהביאה באותיה ההתנתקות מהלאומיות וההתנתקות עם ארץ ישראל. וברוך השם, זה לא כל העם כולו, יש להם חלקים כאלה. הציבור הבריא שחלקו נמצא במקום הקדוש הזה, והייתי אומר שהקהילה שיושבת בעיר האבות, הראשונים שבאו בהנהגתו שרף לוידר שליטה, שהשם ישלח לו בריאות גופה נורמליה, שבאו פה מתוך אידיאולוגיה, מתוך הכרת גודל השעה, שאם זכינו במלחמת ששת ימים לשחרור המקום הזה, אין ספק שבעיר האבות צריכים לגור בנים, ולא שיהיה כמו שהנביא אומר, אל תתחיל נחלתך לחרפה למשול בגויים, אילו חלילה עיר האבות הייתה ריקה מהבנים, איזה חרפה זאת הייתה לעם ישראל כולו. אלה שבאו פה, החלוצים, עם תנאים קשים, בקהילה הזאת, במשך כ-40 שנה שנמצאת פה, היא שילמה במחיר יקר על ההישארות במקום הזה. ולמרות כל ההתנתקות, למרות כל הדם שנשפך עד עצם היום הזה, מתקיים אצלנו בקהילה שלנו, מה שהנביא אומר, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. בתוך היסורים הקשים, בתוך תשפוכת הדמים, ההתקשרות של הציבור שלנו למקום הזה, היא הולכת ומתהדכת, היא הולכת ומעניקה שורשים, ומהשביחות הדמים, מהיסורים הקשים, אנחנו שואבים את הכוח ואת החוסן להתמודד עם ההווה, ונצליח גם לקראת העתיד. ובהזדמנות זאת, אני מוכרח לומר, יש כוח גדול לנוער הנפלא שלנו, הנוער שלא שואל את עצמו לאן הערך, אלא איזה ג'אבר מי יכול לתפוס, כדי שנוכל להתיישב שם, שזה יהיה שייך לפריפריה של אותו יישוב. נוער שלא שואל לבילויים, נוער של ערכי מולדת, ערכי לאום, ערכים נצחים של עם ישראל, ממלאים את כל יישובו. אין לי ספק שעם הנוער הזה, אנחנו נמשיך לצעוד קדימה, ולא ניפול בייאוש, לא בחופשת הדעת, ולא ברפיון רוח. ואת זה אנחנו קוראים גם בפרשת השבוע, השבת, על כהן גדול, אומרת לנו התורה, גם כשנפטר לו אחד משבעה הקרובים ביותר, עליו יש ציווי אלוקי, ומהמקדש לא יצא. הוא ממשיך לשרת בשליחות כלל ישראל את סדר עבודת השם. כי מי שלא חי לעצמו, מי שחי בשליחות הציבור כולו, יש לו כוחות הנפש להבליק על היגון הפרטי שלו, הוא ממשיך בשירותו הציבורי כאילו לא קרה כלום. אבל זה רק בודדים יכולים להיות. ביחס לארץ ישראל, הציבור שיושב בישע בכלל ובעיר אבות בפרט, הוא בבחינת כהן גדול, מה ששייך לספוג את היסורים למען ארצנו הקדושה. וכל הסבל וכל היסורים שפוקדים את הקהילה שלנו, פוקדים, וכל האיום שקיים עד היום על ההתיישבות בישע, אנחנו מקווים שאנחנו נתגבר על זה, והקדוש ברוך הוא ישלח לפנסיה את כל החלושים האלה, ונזכה באמת בקרוב לראות בגולת עמנו וארצנו, ונצעד לקראת גולתנו השלימה בקרוב בימינו אמן. תזמין את חבר הכנסת ראובן ריבלין. ראובן ריבלין נולד בירושלים, והוא נצר למשפחת ריבלין, שעלתה לירושלים בעליית תלמידי הגר"א. חבר הכנסת ריבלין אוהב ארץ ישראל, התנגד לתוכנית ההתנתקות, ונלחם בעוז למנוע קרע בעם. שימש כיושב ראש הכנסת ה-16 וכשר בממשלות ישראל. חבר הכנסת ריבלין הוא מועמד מועדף להיות נשיאה הבא של מדינת ישראל. חבר הכנסת ריבלין, בבקשה. ענייני העני ממס. כבוד רב העיר והרב הדגול דוב ליאור, מכובדי ראש העיר צביקה צובר, אסיר ציון ההירואי יוסף מנדלוביץ', כלת פרס ישראל, סגנית השר, חברת הכנסת גאולה כהן, חבר הכנסת אליקים האצלי, חיילים ומפקדים יקרים, אחיי ואחיותיי מיישבי ארץ ישראל, אוהבי מדינת ישראל ונאמניה, חג עצמאות שמח לכולם. מן המקום הזה, מטבורה של ארץ ישראל,
ממקום הראשית, ראשית צמיחת קנייננו בארץ, נברך את מדינת ישראל במלאת 60 שנים לתקומתה ולהתחדשות תפארתה. בחברון נוסדה זכותנו על הארץ כזכות צודקת, כזכות מוסרית, כזכות קניינית שאין כלפי העוררים אשר קנה אברהם את השדה לאחוזה. ומחברון יוצאת הקריאה היהודית ציונית שלא בריונים אנחנו ושלא כניסטים בנו לארצנו, שאין אומות העולם יכולים להונות את ישראל לומר גזולה היא בידכם. מחברון, מן השדה והמערה אשר בה, צומחת הגושפנקה לעצמאות ולתקומה. אם נתעלם מאותה זכות נצחית בת 5,000 שנה, ספק אם יהיה בכוחנו להגן על זכות בת 60 שנות עצמאות. אם חלילה נחדל מלשנן שאנו יושבים על אדמתנו בארץ הטובה הזאת בזכות שלמה ומוסרית, או אפילו נדמה או נדמה שאנו כאן רק בכוח הזרוע או בחסד האומות בלבד, ספק, ספק אם נוכל להמשיך ולשבת לבטח על אדמתנו. מבארה של חברון, ממקום מנוחתם של אבותינו ואימותינו, אנו שואבים עוז ותעצומות נפש להמשך הבניין והתקומה ולאמונה בנצחיות האומה. חברון היא ארץ ישראל בזעיר אנפין. בתבניתה של ההיסטוריה היהודית בחברון נוצקה בשורה ציונית להשיב ימינו כבראשונה ולהצמיח ראשית גאולה. חברון מסמלת את הבשורה היהודית הישראלית, שמעשי הרצח והשחיטה, ההרס והחורבן לא ימנעו מאיתנו מלהתיישב בנחלת אבותינו, לא יעצרו בעדינו מלשוב גם אל גי הריגה ולהפוך אותו לבית חיים, לירושת עולם. הבשורה הזו שמגולמת בכם, במתיישבי העיר חברון, קריית ארבע, היא תמציתה של העצמאות היהודית. העצמאות היהודית אינה רק לפרוק עולמים מעל צווארנו, היא אינה רק מקלט בטוח ליהודי העולם. העצמאות היהודית היא בראש ובראשונה שיבה לארצנו. היא היאחזות מחדש באדמת ראשונים, בדמעה, ביזע ובדם. בשנים האחרונות חל כל מי שליבו לב אדם שלחגיגת העצמאות הצטרף מימד של חשבון נפש, ובמיוחד מאז הגירוש הנורא לחורבן חבל עזה. בקרב לא מעטים נמזגת מתחושת הרוממות של החג גם חרדה, חרדה חלילה של סוף הדרך. אצל רבים מתערבבת בשירת ההלל לצור ישראל גם נעימה של רעד וספקנות. רבים תוהים בליבם ובפיהם, האם הגיעה הציונות חלילה לסוף דרכה? האם אכן בחברה הישראלית הולכים וחלים אותם המאמינים שציון כולה שלנו? האם היותנו ציונים עודנה מהווה מכנה משותף רלוונטי במציאות הישראלית? האם חלילה איבדו חלקים שלמים בציבור, בקרב אנשי הרוח ובהנהגת המדינה, את הזיקה לארץ ישראל, לציונות ואת המחויבויות למטרותיהם? בהיכנס חג העצמאות, גם בתוכי מתגבר חשבון הנפש הזה, ואף אני חרד חרדה גדולה. אני חרד מתוצאותיו של הכרסום בערכים ציוניים. אני חרד מפני הכוונות האמיתיות של מי שמעשו בארץ חמדה. אני חרד מפני הלעג, הלעג לאוהבי ארץ ישראל ולאלו המוסרים נפשם על יישובה וגאולתה.
אך אני גם, אחיה ואחיותיי היקרים, חרד לא פחות מפני אווירה של שבירת כל הכלים. אני חרד מפני הקולות של התנתקות חלילה מהמדינה, של סרבנות, של נאמנות לה על תנאי. אני חרד מהתפוררות מוחלטת של היכולת שלנו כחברה לנהל דו-שיח ולקיים חיים שיאפשרו מקום להשקפות ולדעות שונות. אני חרד אך לא נואש על סיפה של שנת ה-60 למדינת ישראל. אני מאמין שהוויכוח בתוכנו על דרכה של הציונות הוא מחלוקת לשם שמיים, וסופה להתקיים. אני מאמין שאפשר לבלום את ההידרדרות, וחייבים לבלום את ההידרדרות, ולהשיב את עולמנו הערכי ומשנתנו החינוכית כבראשונה. אני מאמין שעדיין רב המאחד על המבדיל, וכי כולנו, בתל אביב, בשבי שומרון, בחיפה, בבית אל, בבאר שבע, בירושלים, ובכל מקום, מסוגלים להיות שותפים. שותפים לדאגה למדינת ישראל, שותפים להגנה עליה, שותפים בבניית חברה רחמנית וצודקת, שותפים למטען תרבותי, שותפים לקנייה ולתפילה. בהתקדש חג העצמאות הזה, אני מאמין שמותר לנו ואף חובה עלינו לתלות תקוות ותפילות בהמשך דרכה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, מדינה שראוי לה הקורבן האדיר שהקרבנו למענה במאה השנים האחרונות. אחיי ואחיותיי, נפנה כולנו בתחינה לצור ישראל וגואלו. ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה באפרת חסדך ופוץ עליה סוכת שלומך. שלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה, ותקנם בעצה טובה מלפניך. ונתת שלום בארץ ושמחת עולם לכל יושביה. חג עצמאות שמח! אני מתכבד להזמין את יצחק חיימוב ונטשה חלפין, חברי התזמורת של המרכז הקהילתי, המופיעים בכל רחבי הארץ. הם יופיעו הפעם בשיר הללויה. בבקשה. Mami la ba ba de la
תודה רבה ליצחק חיימו ונטשה חלפין. הללויה. קהל נכבד, דבר ראש המועצה המקומית קריית ארבע חברון, מר צביקה צובר, בבקשה. ברשות הרב דב ליאור, ברשות חבר הכנסת רובי ריבלין, יושב ראש הכנסת לשעבר, מר יוסף מנגלביץ', כלת פרס ישראל גאולה כהן, חבר הכנסת לשעבר אליקים העצמי, מכובדיי. בשנים האחרונות אני כותב את דבריי ליום עצמאות ביום השואה. ביום זה יש לי את הפרספקטיבה הנכונה להבין את גדלותו של יום העצמאות, את היותנו עצמאים בארץ שלנו, עם צבא משלנו, עם כלכלה ותעשייה מסגשגת משלנו, עם עולם תורה שלא היה כמותו, עם הישגים מדעיים רפואיים אדירים, עם חקלאות מפותחת, כבישים, מנהרות, קליטת עלייה, הכל בא בארץ שלנו. בימים כתיקונם קשה לראות את כל זה, כי אתה נרעש מהמון אירועים, הקפאת הבנייה, קיצוץ תקציבים, תוכניות מדיניות למיניהן, בתוך הגדר, מחוץ לגדר, הקפצות למנוע פינוי מאחז, צו פינוי פה וצו פינוי שם. ובאמת, אנו נמצאים בתקופה סבוכה, מורכבת, עם פיצולים גדולים בחברה שלנו, עם משיכות לכיוונים שונים ומשונים. במצב זה, שמאבדים את הדרך, אני מציע לעצמנו לחזור לנקודת המוצא. ארץ ישראל, על ציר ארץ ישראל נעשים כל הבירורים החשובים. ארץ ישראל היא הבסיס, הקרקע, הדבר הממשי עליו נרים את חיי הרוח שלנו. אסור לאבד את הקרקע מתחת לרגלינו, אחרת אנחנו בגלות. הארץ הזאת הובטחה לנו כדי למלא ייעוד בעולם, גילוי כבוד מלכות שמיים בעולם. זה מאוד מחייב, זה מאוד אחראי, זה המון חובות אישיות וכלליות. כיצד מתגדל כבוד מלכות שמיים כאשר אנחנו יושבים במלוא רוחב ארצנו? שימו לב, כאשר רוחב ארצנו קטן יש חילול השם גדול. ימי תפארתנו היו בימי שלמה המלך. ב-48 כאשר לחמנו לעצמאותנו וניצחנו, ובמלחמת ששת הימים העולם הריע לנו. כאשר אנחנו מוותרים על הארץ, העולם בז לנו ומנסה לרמוס אותנו, ויש חילול השם גדול בעולם. הרב חרב כתב, אין ספק כי אם יגיעו הדברים ויצטרכו חלילה לחתום על כתב חוזה בינלאומי שמשמעו יהיה ויתור על איזה זכות מזכותנו על ארץ ישראל, נוח יותר לחותמים לקצץ בעונות ידיהם ולא יקצצו בגן רבה. עד כה הדברים ברורים, אבל כשנקלעים את מצבים מסובכים ואומרים לנו תוותרו על כמה קרבנים ויתקבלו במקומם תוכניות בנייה מאושרות, מרחיבים לכם את היישוב, רק תוותרו, כמו שהיה בזמנו לפני גירוש גוש קטיף והשומרון, כאשר אמרו לנו נזיז את חזון דוד לתוך הקריה, נבנה לכם בית כנסת מפואר במקום האוהל המסכן, לא הסכמנו, למרות שזה מפתה מאוד מאוד. כאשר יש תקופות שפל וממשלת ישראל מדברת על גירוש יהודים, אסור לזוז משום מקום מילימטר, גם תמורת ארמונות של זהב, כי במהרה ארמונות יהפכו לאיי חרבות, ולכן חזון דוד הוא בית כנסת המפואר ביותר, מלא עוד בקדושה של מסירות נפש, של מאבק לקידוש השם, כמו שכונת גל, כמו בית השלום, כמו מאחז הגיבורים שעדיין ריק. כאשר ממשלתנו תבנה ותבנה ביוזמתה ותרחיב את תעמיק האחיזה בכל מקום בארץ ישראל, אולי יש מקום לתזוזה טקטית, מערכתית. כי אם אנחנו המתנחלים מוכנים לתזוזות, זה מחליש את ממשלת ישראל בעמידתה מול הגויים. להעברת דבריי אביא דוגמה מחיינו. לחטוף תפילה במדרגה השביעית היום זה לא ביזיון. כי כל מערת המכפלה בידינו, כששולטים בכל,
אתה רשאי לעשות שיקולים טקטיים. כיום אסור לזוז מילימטר. תודה רבה ליצחק חיימו ונטשה חלפין. הללויה. קהל נכבד, דבר ראש המועצה המקומית קריית ארבע חברון, מר צביקה צובר, בבקשה. ברשות הרב דב ליאור, ברשות חבר הכנסת רובי ריבלין, יושב ראש הכנסת לשעבר, מר יוסף מנגלביץ', כלת פרס ישראל גאולה כהן, חבר הכנסת לשעבר אליקים העצמי, מכובדיי. בשנים האחרונות אני כותב את דבריי ליום עצמאות ביום השואה. ביום זה יש לי את הפרספקטיבה הנכונה להבין את גדלותו של יום העצמאות, את היותנו עצמאים בארץ שלנו, עם צבא משלנו, עם כלכלה ותעשייה מפקסגת משלנו, עם עולם תורה שלא היה כמותו, עם הישגים מדעיים רפואיים אדירים, עם חקלאות מפותחת, כבישים, מנהרות, קליטת עלייה, הכל בא בארץ שלנו. בימים כתיקונם קשה לראות את כל זה, כי אתה נרעש מהמון אירועים, הקפאת הבנייה, קיצוץ תקציבים, תוכניות מדיניות למיניהן, בתוך הגדר, מחוץ לגדר, הקפצות למנוע פינוי מאחז, צו פינוי פה וצו פינוי שם. ובאמת, אנו נמצאים בתקופה סבוכה, מורכבת, עם פיצולים גדולים בחברה שלנו, עם משיכות לכיוונים שונים ומשונים. במצב זה, שמאבדים את הדרך, אני מציע לעצמנו לחזור לנקודת המוצא. ארץ ישראל, על ציר ארץ ישראל נעשים כל הבירורים החשובים. ארץ ישראל היא הבסיס, הקרקע, הדבר הממשי עליו נרים את חיי הרוח שלנו. אסור לאבד את הקרקע מתחת לרגלינו, אחרת אנחנו בגלות. הארץ הזאת הובטחה לנו כדי למלא ייעוד בעולם, גילוי כבוד מלכות שמיים בעולם. זה מאוד מחייב, זה מאוד אחראי, זה המון חובות אישיות וכלליות. כיצד מתגדר כבוד מלכות שמיים כאשר אנחנו יושבים במלוא רוחב ארצנו? שימו לב, כאשר רוחב ארצנו קטן יש חילול השם גדול. ימי תפארתנו היו בימי שלמה המלך, ב-48 כאשר לחמנו לעצמאותנו וניצחנו, ובמלחמת ששת הימים העולם הריע לנו. כאשר אנחנו מבטרים על הארץ, העולם בז לנו ומנסה לרמוס אותנו, ויש חילול השם גדול בעולם. הרב חרב כתב, אין ספק כי אם יגיעו הדברים ויצטרכו חלילה לחתום על כתב חוזה בינלאומי שמשמעו יהיה ויתור על איזה זכות מזכותנו על ארץ ישראל, נוח יותר לחותמים לקצץ בעונות ידיהם ולא יקצצו בגן רבל. עד כה הדברים ברורים, אבל כשנקלעים את מצבים מסובכים ואומרים לנו תוותרו על כמה קרבנים ויתקבלו במקומם תוכניות בנייה מאושרות, מרחיבים לכם את היישוב, רק תוותרו, כמו שהיה בזמנו לפני גירוש גוש קטיף והשומרון, כאשר אמרו לנו נזיז את חזון דוד לתוך הקריה, נבנה לכם בית כנסת מפואר במקום האוהל המסכן, לא הסכמנו, למרות שזה מפתה מאוד מאוד. כאשר יש תקופות שפל וממשלת ישראל מדברת על גירוש יהודים, אסור לזוז משום מקום מילימטר, גם תמורת ארמונות של זהב, כי במהרה ארמונות יהפכו לאיי חרבות, ולכן חזון דוד הוא בית כנסת המפואר ביותר, מלא עוד בקדושה של מסירות נפש, של מאבק לקידוש השם, כמו שכונת גל, כמו בית השלום, כמו מאחז הגיבורים שעדיין ריק. כאשר ממשלתנו תבנה ותבנה ביוזמתה ותרחיב את העמית האחיזה בכל מקום בארץ ישראל, אולי יש מקום לתזוזה טקטית, מערכתית. כי אם אנחנו המתנחלים מוכנים לתזוזות, זה מחליש את ממשלת ישראל בעמידתה מול הגויים.
להעברת דבריי אביא דוגמה מחיינו. לחטוף תפילה במדרגה השביעית היום זה לא ביזיון, כי כל מערת המכפלה בידינו, ששולטים בכל, אתה רשאי לעשות שיקולים טקטיים. כיום אסור לזוז מילימטר, אבל לא מספיק סור מרע, צריך עשה טוב, להמשיך ולהתיישב, לבנות עוד מטר ועוד דונם. ברוך השם ביישוב שלנו זכינו וחיים בינינו פורצי הדרך הראשונים שהביאו להתנחלותנו בעיר האבות ובכל חלקי ארץ ישראל. ברוך השם יש דור המשך נאמן לארץ ישראל שממשיך להתיישב בגבעות ובעמקים, לא נרתעים מקשיים, מפנים וחוזרים, ובכך נבנים כוחות הנפש של עם ישראל. ליום עצמאותנו ה-60 ולשובנו מדי 40 שנה לנחלת אבותינו, ברצוני לברך את הציבור היקר, ויהודה לעולם תשב. תודה לאורחים שהגיעו אלינו, תודה לכל החברים שעמלו קשה למען טקס מרגש זה, ליגאל קוטאי ולכל צוות המתנ"ס, לשמעון נויברגר ולכל עובדי המשק, לשולי שמעון ולכל עובדי המועצה, לכוחות הביטחון העושים ימים ולילות לשמירת ביטחוננו. חג עצמאות שמח לכולנו. קהל נכבד, אני מתכבד להזמין את הרב יוסף מנדלביץ'. יוסף מנדלביץ' היה אסיר ציון שגבר ברוחו האיתנה על האימפריה הסובייטית. הוא הקים ארגון יהודי מחתרתי שחרט על דגלו את האמונה והציפייה לגאולת עם ישראל, חינוך עם ישראל ליהדות ועלייה ביום פקודה לארץ ישראל. היה שותף לניסיון נועז לחטוף מטוס סובייטי ולהטיסו מחוץ לגבולות ברית המועצות. ברגע האחרון הניסיון נכשל, הוא נתפס ונידון למאסר עולם, ובלחץ בינלאומי העונש הומר ל-12 שנות מאסר. בשנת תשמ"א נלקח מנדלביץ' למרכז הקג"ב במוסקבה, שם הודיעו לו כי אינו ראוי עוד לשאת אזרחות רוסית וכי יגורש מהמדינה. בתחנת המעבר בווינה נזדמנה לו חוויה בלתי רגילה. הוא מספר: פגשתי שם משלחת נכבדה של יהודים, ובהם אדגר ברונפמן וישראל זינגר. הם שאלו אותי מה הדבר הראשון שאני רוצה לעשות. חשבתי מיד להניח תפילין בו במקום שלף זינגר מתיקו זוג תפילין. להפתעתי, סיפר, כשנודע על שחרורי התקשר אל הרבי מלובביץ' והרבי ביקשו לקנות בעבורי זוג תפילין. הרב מנדלביץ', בבקשה. שלום. לא יודע במה זכיתי לדבר פה בעיר אבות, צדיקים גדולים וצדיקים בהווה שמיישבים את עיר אבות. אני אוסיף מילה אחת על מה שנאמר עכשיו על בואי ארצה, בדרך בארץ. גם תפילין ביקשתי וגם מדים. רציתי להגיע לארץ ישראל במדים של חייל צה"ל, כי הרגשתי ככל מה שעשינו, עשינו כחיילים שנושאים אחריות על המדינה. אז אמרו לי שמה, תפילין יש, את המדים תשרת בצבא, תקבל מדים. ואכן, למרות שעליתי בגיל יחסית לא צעיר, זכיתי להתגייס, וחלק מהמילואים עשיתי פה במערת מכפלה שאמרתי. בכל מקום, נולדתי לפני 60 שנה ברוסיה, ברית המועצות, ששמה למטרה למחוק זכר ישראל, שלא ייקרא שם ישראל עוד. ובאמת, כפי שאתם יודעים, זה מה שקורה,
שהעם מאבד תורה ומצוות בהחלטת השלטון, הכל נמחק, התבררות נוראית, ולא יודע באיזה זכות אני ועוד קומץ חברים שחלק נמצא כאן זכינו לראות את האור הגדול של מדינת ישראל שקמה, את יד השם בהקמת מדינת ישראל, וזה בשירית הכוח נתן את התקווה שאולי אולי פעם נגיע לארץ ישראל. כך קם רעיון להשתלט על מטוס רוסי כאקט הפגנתי להראות שעם ישראל חי אפילו במחשכים של הגלות. והיה בארגון שלנו במחתרת ויכוח, אלו שהתנגדו ואמרו שזה מעשה קיצוני ולא יצליח, והם על דעת עצמם הצליחו להעביר מידע לפה למוסדות הממשלה וקיבלו תשובה לא לעשות בשום פנים. ואז אנחנו החלק הצפוני אמר לא, אנחנו נעשה את זה. ואמרו לנו, מה אתם נגד המדינה? הרי המדינה אומרת לא לעשות. אמרנו ככה, אנחנו פה יודעים יותר טוב ואיש לא יחליט, אנחנו יודעים שזה הדרך להציל את עם ישראל. ולכן באמת כאשר נעצרנו בשדה התעופה עם נשק, הלכנו עם נשק ילחם על חירות עם ישראל, ואם הוא במוות, והרגשנו שכאלו הכל אבוד, אבל ברוך השם אנחנו פה לבד, לא לבד, צריך תמיד לדעת, כמו כאן בחברון, ברוסיה, בכל מקום יש עם ישראל גדול, יש השגחה של הקדוש ברוך הוא בכל מקום, ואתם יודעים, וככה הוזכר פה, שקמה מאומה גדולה, בעצם המאסר שלנו, כאילו הכישלון, הפך לניצחון, כי כאשר היינו בכלא וסבלנו, ארץ ישראל נקנית בייסורים, קמה תנועה גדולה, אז שלח את עמי, צדיקים גדולים, הרב מאיר כהנא, יהודים אחרים, מסרו את נפשם, ואז בזכות המאבק הגדול ולא מעשה פרטי, בסוף התחילה העלייה הגדולה, והגיעו גם לפה פרופסור טבגר, זכרו לברכה, ודאי מרדכי לפיד, השם ניקום דמו, ועוד רבים רבים הגיעו לפה. ואנחנו היינו בכלא, ואני הרגשתי טוב עם זה שאני יושב בכלא, כי אני אמרתי, שווה לי לשבת עם אנשים יוצאים, אז אני כבר עושה משהו טוב. עכשיו, כאשר הגענו ארצה בסוף, על גלי העלייה, אחרי 11 שנה בכלא, י' זה י' שנה בכלא כנגד ארץ ישראל, א' י', כהוכחה באמת שארץ ישראל נקנית בייסורים, היה טקס כבוד בכנסת, ודיבר שם יושב ראש על הכנסת, אז זה היה שלמה הלל, ואמר, כל הכבוד חבר'ה, עשיתם מה שהיה מותר עליכם. אז אמרתי בתשובה, אדוני יושב ראש הכנסת, ההפך, אמרו לנו לא לעשות, אבל אתה צודק, זה היה אכן מותר עלינו, ואנחנו שמחים וגאים שאבינון הוא נכון, למרות שאמרו לנו קיצונים אל תעשו, אנחנו ידענו שזו שליחות, זו אחריות. הלמדת שלא תמיד צריך לשמוע לפקודות מלמעלה, כל יהודי נושא באחריות שלו לעם, לארץ ישראל, ויש פה מסירות נפש מסוימת, יכול לטעות, ואז תעשה גם באחריות שליליות. ברוך השם, צדקנו והצלחנו. ואני רוצה לסיים את המילים בתפילה לשחרור אסירי ציון, קודם כל, אסירי ציון בציון, יונתן, פולארד, שבויים ונעדרים, ובסוף גם כל היהודים שיושבים בגלות, גם הם אסירים של כל הטובות שיש להם שם, כי חייבים להביא אותם, ואז פדויי השם ישובון, בשמחת עולם על ראשם, מה שאומר המדרש, מה זה שמחת עולם? זה הכתר נעשה ונשמע שקיבלו בהר סיני, ואז בזכות זה שאנחנו נקום, נעשה ונשמע ונקיים, יבוא שוב פעם מלך המשיח
מפה מיר אבות יצד יביא גאולה שלמה לעם ישראל. קהל נכבד, אתם מוזמנים לצפות בסרט 40 שנות עשייה בקריית ארבע, חברון. זוזי.
חברון תהיה עיר מחוז גדולה, אשר יהיו בה כ-50 אלף תושבים, שיתחילו מכרמי צור בצפון ועד הר מנוח בדרום. אני מתכבד לפתוח בזאת את הטקס המסורתי של הדלקת המשואות התשס"ט, במלאת 60 שנה להקמת מדינת ישראל ו-40 שנה להתיישבות היהודית בחברון. זוכים אנו בעזרת השם לחיות כאן בעיר האבות, לרגלי מערת המכפלה, שורש הזהות היהודית שלנו, מקום ממנו שואבים אנו כוחות נפש עצומים להמשך עשייה, להמשך נסיעה בשליחות לאומית, כמו כלב ויהושע בזמנו. רוח אחרת מפעמת ביישוב שלנו, רוח של קיבוץ גלויות, רוח של תורה, רוח של ארץ ישראל המתחדשת. השנה, שנת ה-60 לעצמאות מדינתנו, ושנת ה-40 לשובנו לעיר האבות, נראה את כל העשייה הנפלאה של גופים ופרטים רבים דרך מדליקי המשואות. קהל נכבד, להדלקת המשואה הראשונה, משואת האמונה ומסירות הנפש, אני מתכבד להזמין את הרב יהודה עמיחי. הרב יהודה עמיחי ורעייתו מתגוררים מזה 18 שנים בעיר האבות. מרבית ילדיהם נולדו, גדלו והתחנכו בקריית ארבע, חברון. הרב יהודה עמיחי, ראש מכון התורה והארץ, עוסק במשך שנים בהשבחת אדמת ארץ ישראל וגידוליה על פי ההלכה. השנה, בשנת השמיטה, אפשר המכון לאלפי חקלאים לעבד את אדמתם ולשמור על שווקיה של ארץ ישראל, וזאת מתוך דבקות בחזונו ופסיקתו של הרב אברהם יצחק הכהן קוק. את אהבתם ומסירותם לאדמת ארץ ישראל הנחילו הרב עמיחי ורעייתו אסתר לבניהם ובנותיהם. בנם אחיקם נהרג בקרב יחד עם חברו דוד אלחנן בתיילם על אדמת ארץ ישראל, אותה כה אהבו. הרב יהודה עמיחי קיבל השנה את פרס ירושלים על פועלו במכון התורה והארץ. השנה השמינית היא השנה החביבה, כל השמיניות הן חביבות, והשמיטה היא עדיין שנה חביבה, אבל אפשר לעשות שתי צורות של שמיטה, יש שמיטה יהודית ויש שמיטה נוכרית. יש שמיטה שמחזקת את החקלאי היהודי, את התוצרת היהודית, שעובדת, מטפלת ומביאה את הפירות הקדושים לקדושת שביעית, את הירקות הקדושים לקדושת שביעית, עוזרת לחקלאים יהודים במצעי מנותקים, עוזרת לחקלאים יהודים בערבה, עוזרת לחקלאים היהודים לעבור את השמיטה כהלכתה, וזהו החידוש הגדול של השנה הזאת, של תשס"ט, שישאר בעצם לדורות כשנת מהפך של השמיטה, שאפשר לקיים שמיטה יהודית, ישראלית, עם חקלאים יהודים, לעשות שמיטה יהודית כהלכתה. אנחנו זכינו לחיות בקריית ארבע, בחברון, גם אחיקם שלנו ודוד רובין, שניהם גדלו בקריית ארבע, בחברון, ספגו את הרוח המיוחדת, את הרוסמות שנמצאות כאן בעיר האבות, ואנחנו מהכוח הזה רוצים להרבות בטיולים בארץ ישראל, לצאת מתוך הגבירות, לצאת מתוך המוסגרות,
אלא למחלים, לוודיות, שאנשים ילכו לטייל בכל ארץ ישראל, בכל חלקיק אדמה. ואנחנו בטוחים שהדרך הזאת של להרבות טיולים, הדרך שאחיקם ודמיבה שמקום דמם, נקטו בה ללכת מכל מקום בארץ ישראל, בכל אזור, היא הדרך שתוביל ותביא את עם ישראל לפריצה מחוץ לגדרות, מחוץ לסגירות, להוסיף קדושה בקדושת ארץ ישראל, להכיר שכל גרגר אדמה הוא גרגר קדוש, כפי שאחיקם כתב ביומן שלו, בזיעת רגליך תכיר ותאהב ארץ. אני יהודה לוי עמיחי, בן ישראל ורחל זיכרונם לברכה. מתכבד להדליק משואה זו לכבוד הלוחמים לביסוסה וחיזוקה של ארץ מורשתנו, ארץ ישראל, והמטיילים בכל מרחבי ארצנו, לכבוד משפחת השכול הממשיכה מתוך חוסן אמונה את חיי הקודש בארץ ישראל, לכבוד המחזקים את קדושתה של ארץ ישראל, לכבוד אחינו המתנחלים בדבקות ובעוז בכל חבלי ארץ קודשנו, לכבוד תושבי קריית ארבע, חברון ולתפארת מדינת ישראל. להדלקת המשואה השנייה, משואת הנוער, אני מתכבד להזמין את הנערות ספיר צברי, ענת שרגו ואלינה ג'וברק. לנוער הנפלא של עיר האבות יצא שם של כבוד לא רק בתחום המאבק התקיף והאמיץ להתיישבות במרחבי יהודה שומרון וחבל עזה, אלא גם בתחומי הספורט במישור הלאומי והבינלאומי. ספיר, ענת ואלינה מקדשים שם השם ברבים כשדגל ישראל מתנוסס על דש בגדם, וכל פעילותם הספורטיבית מתבצעת תוך שמירה על צביון יהודי מכובד. תחילה ברכיב התחרון והתחלתי כאן בירות מספרת הרבה שבסופו לא הייתי מתעסק בכלל ולא הייתי מתקדמת ומגיע לאן שהגעתי. אני מתאמן כמעט 8 שנים מגיל 14 והגעתי לסגנים די גבוהים בישראל, בתחרויות. השנה אני זכיתי מקום ראשון באליפות ישראל בנערות. התחושה שלי כשנסעתי לצ'כיה הייתה, זה היה מאוד מרגש, זה כבוד, אנחנו מקום קטן, יש נציגים ונציגים בצורה, ברמה מאוד גבוהה שמייצגים אותנו למקומות מאוד גבוהים ובתוצאות מאוד גבוהות. זה מרגש. כשאני עולה על הבמה, כל הקהל, זה ממש התרגשות, גאווה בשבילי לייצג את המדינה, את המקום שאני נולדתי, קריית ארבע, להבות. נוער שעוזר, נוער שמשתתף, תרומה לקהילה, ברמת כוח העם, בחיזוק ההתיישבות. אני אישית מאוד גאה. אני ענת, בת אילנה ואלכסנדר שרגו. אני אלינה, בת מדינה ואיגור ז'וברק. מתכבדות להדליק משואה זו לכבוד נוער קריית ארבע חברון המצטיין בכל מרחבי העשייה, המהווים דוגמה ומופת למסירות ואהבת ארץ ישראל. לכבוד אחינו המתנחלים בדבקות ובעוז בכל חבלי ארץ קודשנו. לכבוד תושבי קריית ארבע חברון ולתפארת מדינת ישראל.
להנהגת המשואה השלישית, משואת החינוך, אני מתכבד להזמין את הגברת תרצה יעקובסון ובעלה יששכר. תרצה, דור שלישי של מחנכים, עוסקת בחינוך כ-32 שנים, משמשת כמחנכת וכמורה בבית הספר ממד בנות. במשך כל שנות עבודתה כמחנכת וכמורה, שמה דגש מיוחד לצרכיו וכישוריו של כל תלמיד ותלמיד. זכות גדולה נפלאה בחלקם של המורים שעוסקים בהוראה בקריית ארבע, בעיר האבות, ללמד את ילדי ישראל בדרך שבה התחנכו אבותיהם ובדרך שבה אנחנו מקווים שאנחנו מנחילים את מורשת האבות לדורות הבאים. לגמרי, יש כאן כאלה שצולמים לגמרי ומעוניינים שהילדים שלהם ילמדו קצת מהמורשת היהודית. פשוט, גם מגוון המורים פה, זה גדול. מיוט. מה קורה כאן כאתר כזאת, שילדים באים כאן עם השמחה, עם החינוך המחנים, עם הבוקר טוב שהילדים רצים ובאים למחנכים עצמם, אומרים להם בוקר טוב הרב, בוקר טוב המורה, המורשת שלנו, שאבות הנחילו לנו, והמקום המגורים שלנו, כמובן משפיע מאוד מאוד על גם התנהגותנו, גם על יחסינו לילדים. מידות האבות אנחנו לומדים איך להתייחס, אנחנו כל פעם חוזרים לתורה ורואים מה התורה הנחילה לנו, ובדרך הזו אנחנו נשארים לחנך את ילדינו. בשום תפילת שנה, לפני שאני אומרת תפילה של שליח ציבור של אלינוי, מכיוון שאנחנו עוסקים בדיני נפשות, וכמו ששליח ציבור צריך להוביל בתפילה את עם ישראל שתפילותיו יתקבלו, כך גם המורה צריך לדאוג שכל תלמידיו יזכו לכל מה שמגיע להם ושיעשה את זה בדרך הטובה, לבנות, לגרום שבית הספר יהיה מקום אהוב על הילדים, ושלא יהיה ילד שנבוא עם בית הספר בכפייה ולא בענה. זאת הפואמה שלי. אני תרצה בת מיכאל יהושע ויעל זיכרונה מברכה לבית פלג, מתכבדת להדליק משואה זו לכבוד מערכת החינוך הענפה והמכובדת בקריית ארבע חברון, לכבוד בנינו ובנותינו המתחנכים בעיר האבות על מורשת חוסן ישראל ותקומתו, לכבוד אחינו המתנחלים בדבקות ובעוז בכל חבלי ארץ קודשנו, לכבוד תושבי קריית ארבע חברון ולתפארת מדינת ישראל. להדלקת המשואה הרביעית, משואת החסד והקליטה, אני מתכבד להזמין את האחים צבי ודוד אדרי. צבי אדרי ואחיו דוד ובני משפחותיהם מתגוררים בקריית ארבע כ-16 שנים. נושא החסד עובר בירושה מסבא רבא, הרב יששכר אסרף, רב קהילת המערבים, שהקים מפעלי חסד בגלות מרוקו, עלה לארץ בשנת 1886, התגורר בירושלים, וכאן המשיך את מפעלי התורה והחסד הענפים. הנינים, האחים צבי ודוד, ממשיכים בדרכו דרך החסד.
מפעלי התורה והחסד בהם הם עוסקים הם דוגמה ומופת למפעלי החסד השונים בעיר האבות. הם עוסקים בתמיכה לנצרכים ובעיקר עוסקים בשיקום משפחות והוצאתם ממעגל הנצרכים על ידי שיקומם, מציאת מקומות עבודה ועוד. הם עוסקים בחינוך ובקליטה ומהווים חוליה חשובה ומרכזית במערך התורה והחסד בעיר האבות. וחיבור אחד גדול בין הבריאות במקום אחד לשני, ויש אהבה גדולה בציבור פה ואנחנו מרגישים שזה הבית שלנו. חסד של קריאת ארבע זה חסד של חיים, זה חסד שכמו שאברהם אבינו היה עוסק בחסד מתוך החיים שלו, ככה גם פה החסד הוא בתוך החיים. יש שמחה בר מצווה חתונה במקום, כולם נרתמים, כולם עוזרים בלי חשבון של שום דבר, של זמן, של כסף, באים, נותנים את כל הנשמה, בלי גבול. זאת קריאת ארבע, זה חברון. זה האבות שלנו. קהילת קריאת ארבע, חברון, קהילה מאוד מיוחדת. קהילה מגובשת, קהילה חזקה, קהילה שלא תמצא בהפקו. חיפוש של כסף, אהבה את המשך. אבל יש ישראל ולעם ישראל, לעם ישראל, וזו אהבה מיוחדת כיאה לעיר האבות שמיוחסת. יש שמחבר את כל המתכונות של כל הציבור, ודבר עצוב יותר של חיבור של אהבה לכלל ישראל. אנו, צבי ודוד, בני יחיאל ומרים ודרעי, מתכבדים להדליק משואה זו לכבוד אחינו אנשי החסד בעיר האבות, העושים לילות כימים לרווחת תושבי עיר האבות. לכבוד אחינו המתנחלים בדבקות ובעוז בכל חבלי ארץ קודשנו, לכבוד תושבי קריית ארבע, חברון ותפארת מדינת ישראל. להדלקת המשואה החמישית, משואת תרומה מיוחדת לרווחת הקהילה, אני מתכבד להזמין את מר יעקב שרביט, מנהל המרכז הרפואי של קופת חולים מאוחדת בקריית ארבע, חברון. יעקב משרת את הציבור מזה 17 שנים במסירות ובתבונה רבה. יעקב השכיל לגבש צוות עובדים מקצועי ומיומן לרווחת תושבי עיר האבות. מפעל חיוני זה תורם רבות לרווחת התושבים, אנשים, נשים וטף, ומהווה גורם חשוב שהפך את היישוב לעצמאי ובלתי תלוי בעיר הגדולה. יעקב קשוב לצרכי התושבים ופועל בנעימות ובסבלנות לכל פונה. לקריית ארבע, ובזכות זה איכות החיים של התושבים העיקריים שלנו הרבה יותר טובים ופחות נסיעות בדרכים. סיוט הרצון שלנו מבחינתנו היא לראות את אותו קשיש שמגיע אלינו במרחק של כמה צעדים מהבית, אותה אישה שבחודשים חודשי רעיון מתקדמים ולא צריכה למצוא לעיר הגדולה ומבצעת את הבדיקה, בלי להצטרך באוטובוס, בלי לחטף רגליים בתוך ירושלים, הכל כאן תחת כוחה לפגע דבר.
רוצה להודות לכל העובדים המסורים, בלי די, למען השירות הרפואי הניתן פה לחברנו. בזמן האחרון, ברוך השם, למרות שיש כאן 1,000 מטר מרובע, קצת צפוף לנו, ובעזרת השם, ובעזרת המועצה, אנחנו מתעתדים לבנות הפעולה הזאת. אני יעקב, בן הרב מיכאל ושמחה, זכר צדיקים לברכה, מתכבד להדליק משואה זו, לכבוד בניה, בניה של עיר האבות, קריית ארבע, עיר חברון, לכבוד חבריי במערכות הבריאות, החירום וההצלה בעיר האבות, לכבוד חברי הצוות המרכז הרפואי, המשקיעים עם מרצם ללא גבול, לכבוד חברי הצוות המגיעים אלינו מחוץ ליישוב, בכל מזג אוויר ובכל מצב ביטחוני. לכבוד אחינו הזקוקים לרפואה, בתפילה שהקדוש ברוך הוא יתמיד בריאותם. לכבוד אחינו המתנחלים בדבקות ובעוז, בכל חבלי ארץ קודשנו. לכבוד תושבי קריית ארבע חברון ולתפארת מדינת ישראל. את המשואה השישית, משואת ארץ ישראל, אמור היה להדליק הרב משה לוינגר, אך לצערנו לא חש בטוב והובל לבית החולים. את משואת ארץ ישראל ידליקו שני נכדיו, יהודה ויוסף שרבף. הרב משה לוינגר פורץ הדרך להתיישבות בעיר האבות, ממנה יצאו חלוצים להתיישב ביהודה שומרון וחבל עזה. בעקשנות ובמסירות אין קץ, פרץ את הדרך להתיישבות המתחדשת בחבלי הארץ ששוחררו ביד השם במלחמת ששת הימים. ארץ ישראל בוערת בעצמותיו של הרב משה לוינגר, ומאז ועד היום לא נס לאחו. כיום הוא מחנך ומטפח דור חדש של צעירים הממשיכים לשאת את לפיד ארץ ישראל בגאון בכל אתר ואתר. קהל נכבד, מעל בימה זו, לאורה של מערת המכפלה, אנו שולחים ברכת רפואה שלמה למורנו ורבינו הרב משה לוינגר בן תרצה, שיזכה לשנים רבות נעימות וטובות להמשך בניינה וביסוסה של ארץ נחלת אבותינו. יהודה ויוסף מדליקים משואה זו לכבוד הסבא הרב משה לוינגר, הממשיך בגאון את מורשת כלב בן יפונה ליישובה ולבניינה של ארץ ישראל. לכבוד ממשיכי הדרך הנערים נאמני ארץ ישראל, לכבוד אחינו המתנחלים בדבקות ובעוז בכל חבלי ארץ קודשנו, לכבוד תושבי קריית ארבע חברון ולתפארת מדינת ישראל. אנחנו רוצים להקים יישובים חדשים. בהתחלה זה יהיה אחינו לא רק מאחז, אבל אחר כך בעזרת השם יקומו יישובים חדשים, והמגמה היא להקים יישובים בכל רחבי ארץ ישראל.
הדר לאלון שבות, אפרת יותר למטה גם. זה בעצם ממש מרכז הגוף, היה כבר כמה פעמים שקלנו בבית, כמה פעמים כבר ארוך פעמים, עכשיו זה הבית הרביעי. אין מה לעשות, זה לא נהיה שם יאי, זה נהיה שם משהו חשוב, הולכים עד הסוף, לא משנה כמה פעמים באים, כמה פעמים עושים, אבל שמשהו באמת חשוב, אז עד הסוף. היינו, הלכנו עם תשעה ילדים בתוך אוטובוס,
ובעזרת השם אנחנו מקווים לגדול ולהתחבר עם קריית אתא. אנחנו צריכים להמשיך להתרחב ולהמשיך לבנות עוד בתים. לרב משה לוינגר, בבקשה. קהל נכבד, תם טקס פתיחת חגיגות יום העצמאות ה-60 למדינת ישראל ו-40 שנה לשבות בחברון.
כאן אחד. תודה רבה לאפריים הרקה מלוס אנג'לס על מימון הזיקוקים. תודה רבה. קהל נכבד, שירת אני מאמין. שירת התקווה. טקס פתיחת חגיגות יום העצמאות ה-60 למדינת ישראל ו-40 שנה להתיישבות בחברון. קהל נכבד, אני רוצה להודות לכל הגורמים שעזרו להצלחת ערב זה. תודה לחברי מועצת קריית ארבע ולעומד בראשה מר צביקה צובר, לחברי הנהלת המתנ"ס ומי שעומד בראשה מר אריה סוד, לעובדי המועצה שהשתתפו בהכנת ערב נכבד זה ולצוות המרכז הקהילתי. שימו לב, תושבים יקרים, הנכם מוזמנים להצטרף לנוער...